דמי דף ל"ה. אמרנו במשנה רי שבסייפה. אדם שקנה מעם הארץ פירות ופתאום בשבת הוא נזכר שהוא שכח לאסר אותם, אז הוא יכול לסמוך על העם הארץ ללכת לשאול אותו. זה מאוסר אם אומר לו שכן, הוא יכול לאכול את זה. עד מוצאי שבת. מוצאי שבת צריך לאסר. בסייפה למדנו שאם הוא הפריש תרומת מעשר מהפירות של דמאי, שזה אחד חלקי מאה, וזה חזר ונפל למקומה. אז רב שמעון שזורי אומר שילך לשאול את טעם הארץ, ואם הוא יגיד שזה מתוקן, אז הוא יכול לאכול את כל הפירות. אם לא, יהיה לנו בעיה. עכשיו, אם היה קצת יותר, אז זה כבר היה עולה, כי תרומה עולה באחד דמאה, ופה זה אחד מתשעים ותשע. תרומת מעשר זה אחד ממאה. אומרת הגמרא, תני, כתוב בברייתא ככה. תרומת מעשר של דמאי שחזרה למקומה. אין פה פי מאה, יש פה פי תשעים ותשע. מדמת, הכל אסור לאכול את זה. זה, צריך לתת את זה לכהן. אבל אם זה נפל שלא למקומה, אינה מדמת, דברי רבי אליעזר, רבי אליעזר מחלק. ולמה? עוד מעט נראה בהמשך. חכמים אומרים בין למקומה, בין שלא ממקומה, החמירו על דמאי להחשיב את התרומת מעשר של דמאי כתרומת מסה רצינית, ולכן תמיד זה מדמה. רבי שמעון אומר בין למקומה בין שלא במקומה אינה מדמהת. הוא סובר לא החמירו. <coughs> אומרת הגמרא רבי בון בר חייא אביי קומי רבי זעירא. מה נדמה מדמהת? אני מבין, מדמהת. זה אומר שהחמירו על תרומה של דמי כמו תרומה רגילה. ושאינה מדמהת הוא סובר אינה מדמהת, ניחא. אז זה את רב לזר אני לא מבין. מאן דאמר למקומה מדמת שלא למקומה אינה מדמת. מה בין למקומה? מה בין שלא למקומה? זה מופיע כאן, כי במשנה שלנו משמע שהיא סוברת כמו רב לזר, כי, כמעט, כי אמרנו במשנה, תרומת מעשר של שחזרה למקומה, משמע דווקא למקומה יש בזה בעיה. טוב, כך שאל רבי בון בר שאל את רב זעירא, בינתיים על רב חגי, רב חגי נכנס לבית המדרש, אז אמרו, או, עמרי, בדין הוא מימה, מוישה דנוע אמר האמת. חכה, תראה, שהוא יגיד, מוישה הכוונה לשון שבועה במשה רבנו, שהוא הולך להגיד טעם. אז שאלו אותו, אז באמת כך הוא אמר, אמר, משה וענה אמר אמה, משה זה לשון שבועה, אני אגיד את ההסבר, מה ההסבר? מה דמה מדמהת? מפני שהיא מטרת את השיריים לאכילה. זה לא נראה טוב. אם אתה הרמת תרומה ועכשיו אמרת בהרמה הזאת התרתי את השיריים. למה? כי מה שיש לי ביד זה התרומה. עכשיו זה ייפול בחזרה לאותו לא מקום, תגיד לא, זה לא בדיוק תרומה, זה דמי. זה לא נראה שתיקנת, זה לא נראה טוב. אבל במקרה שזה חוזר שלא למקומה, אז מאנדה אמר אינה מדמת, הכוונה שזה הלך למקום שלא ממקומו, שאינה מטרת את השיריים האלו לאכילה. לכן אפשר להקל ולהגיד בתרומה הקל, בתרומה של דמי. הורי רבי לקהדא דרבי חגי, היינו כמו רב לזר. אמר רבי זעירא, סליחה, אמר רבי דרבי זעירא, והורי כרב שמעון שזורי. שרב שמעון שזורי במשנה שלנו בעצם סובר, כיוון שזה נפל למקומה מחמירים כמו רב לזר, שזה מדמה, אבל... אפשר לשאול את עם הארץ, ואם הוא יגיד שזה מאוסר, נסמוך עליו ונקל. רב אחא, בשם רבי יונתן, הוא אומר אין הלכה כרב שמעון שזורי. בדבר הזה לא נקל על, הש... על לשאול את עם הארץ. עכשיו הגמרא באה ומחדדת, רבי שמעון שזורי שמקל, לא רק במקרה הזה הוא מקל, יותר מכאן היה רבי שמעון השזורי אומר, הפריש תרומת מעשר. בוא נגיד, היה לו כאן מאה פירות, הוא הפריש אחת. פרי אחד לתרומת מסר. ונשרפה, כל השאר נשרף. נשאר לו רק התרומה. לדעת רבי שמעון שזורי, הרי זה שואלו, ואם הוא יגיד שזה היה מתוקן, שואלו ואוכל את התרומה הזאת על פיו, אפילו שהוא זר, הוא ישראל. כי הוא סומך על עם הארץ. הדבר הזה, לא בדע, אמר רבי זעירא. לא על זה רבי זעירא אמר, עתה עובדא קומי לרבי חנינא, ואורק רבי שמעון שזורי. למרות שהוא אמר למעלה שהוא ריקר רבי שמעון שזורי זה במקרה רגיל שהתרומת מעשר נפלה לתוך הפירות אבל אם נשאר רק התרומת מעשר שם רבי זעירה לא הורה לא סיפר שהיה הוראה של רב חנין להקל אמר רבי אבין לא דמי האיש העילתא אלא איכא דמיתא אני מקריא שרבי שמעון בסיפה שהתרומת מעשר חוזרת למקומה זה לא דומה לרישא למה שאמרנו, לוקח דמאי ששכח להסיר. למה זה לא דומה? תמן, בריישק, כשהוא בא לשאול אותו, הוא שואל אותו דרך הקלטון, הוא אומר לו, לא בגין דענך אשיד לך, לא בגלל שאני חושד בך שלא הסרת, אלא בגין דזבלית מנח אתמול חיטין. וחמית אוכלוסין עליך, הייתי עליך הרבה אנשים וקהל רב, ואמרי דילמא דענשיתא מתקנא, אולי שכחת לתקן את זה, ולכן אני שואל אותך, מתקנא נביא? זה בריישק. הוא לא חייב לשאול ישיר. ברם אחא בסייפה, הפוך, הוא חייב לשאול את זה ישיר. הוא אומר לו, תראה, בגין דחשנתך, אני חשדתי בך שזה לא מאורסם, ולכן הפרשתי עם העשר רישואים, ותרמתי מפה תרומת מעשר. ותקינין, והתקרין, וקרה לי שזה נפל בחזרה, אז לכן אני שואל אותך עכשיו, מתקנא נביא? למה הוא חייב לפרש לו את זה? כי מה פתאום שהמארץ יגיד לו את האמת? כי המארץ מפחד מתרומה. אז אם הוא לא יגיד לו ברור, תראה, הפרשתי ונפלה תרומה, אז הוא לא יענה לו. אבל אם הוא יגיד לו את האמת, תראה, חשדתי בך והפרשתי תרומה, פה הוא ישמע, יש פה תרומה שהופרשה. אז אם באמת זה לא מאוסר, הוא יגיד, אתה צודק, זה לא מאוסר, ובאמת, זה דימורה. רבי שמואל ברייל רבי יוסי ברבי בון, אמר, תני בר קפורו, כן. שהסיבה שהוא נאמן זה בגלל שהאמץ הדימוע עליו ולכן הוא אומר אמת. אז ממילא, כמו שאמרו, שחייבים להגיד לא ישיר, חשדנו בך ולכן הפרשנו ועכשיו זה נפל לבפנים. עד כאן דף ל"ה.